אוקיי, אז אנחנו השיעור נדבר על פרשת לך לך על פי פנימיות התורה, שהרעיון הוא בעצם לעבור על כל הפרשה ולשאול מה הדרך בעבודת השם בהקשר של השבוע, בהקשר של העולם, מה אפשר לשאוב מהפרשה. כמו שאמרתי, כל שבוע שקוראים את הפרשה, אז כל שנה זה מחזור של 53 פרשות, בן אדם צריך לשאול את עצמו איך מתקדם בעבודת השם שלו, לשאול מה הוא לומד בשנה שהוא לא הצליח ללמוד שנה שעברה, והוא לומד השנה. אז בוא נראה. איך אומרים? עולם שנה... עולם שנה נפש. נפש. אז תורת הרב יהודה אשלג, נעשה את זה בצורה כזאת. אוקיי, תורת הרב יהודה אשלג, הידועה גם כתורת בעל הסולם, מציגה את עבודת הבורא כתהליך פנימי שנועד לתקן את האדם ולהובילו למטרת הבריאה, שהיא להגיע לדבקות בבורא תוך זיכוך ורכישת כלי השפעה, להיות בן אדם משפיע. תכונות שדומות לאלה של הבורא, מה הוא רחום, אף אתה רחום, מה הוא חנון, אף אתה רחום, כמו אהבה ונתינה. הרב אשלג מדגיש שעל האדם לעבור תהליך של הבנת האגו שלו, זיכוכו ומעבר מתפיסה עצמית לתפיסה של אהבת הזולת והאלוהות. פרשת לך לך מתואר מסע אברהם שנחשב כאב האומה וכמייצג את נקודת השורש הרוחנית של עבודת הבורא. הקריאה לך לך מורה לאברהם לעזוב את רצון מולדתו ולצאת למסע אל הארץ אשר אראך. כלומר, לצאת ממקומות הנוחות והאגו של עצמו, ולצעוד אל עבר התיקון העצמי וקרבה לאל, להיות כמו הבורא. בוא וראה. לפי הרב אשלג, אברהם מייצג את האדם, או את הנשמה של היהודי, כל אחד ואחד מאיתנו, שמתחיל את תהליך העבודה הרוחנית, שמטרתו לשנות את טבעו מעל מנת לקבל, לעל מנת להשפיע, ולהידמות לבורא. המסע הרוחני של אברהם, אם כן, הוא ביטוי למסע שכל אדם עובר כדי להשתחרר מהשפעות חיצוניות וערכים מנוחים, ולהתחבר למקור פנימי של נתינה וענווה עד להשגת אחדות עם הבורא. עבודת הבורא, לפי תורת הרב יהודה אשלג, מבוססת על רעיון התיקון הפנימי של האדם, שמטרתו היא להידמות לבורא בתוכנותיו, ובעיקר בתוכנות ההשפעה. ההשפעה בתורת הרב אשלג היא פעולה של נתינה טהורה, ואהבה ללא תנאי, כלומר התנהגות שנעשית ללא כל רצון לקבל משהו בתמורה. הבורא נתפס כמשפיע באופן מוחלט, ולכן על האדם ישוף להידמות לו על ידי תיקון מידותיו והגעה לרמה של רצון להשפיע בלבד. קו ימין של עץ החיים, זהו הצד של ההשפעה והחסד. בקו ימין האדם פועל מתוך נתינה ללא תנאי, בלי להתחשב בעצמו, אלא בשאיפה לעזור ולהשפיע לאחרים. מבחינה רוחנית, קו ימין מחובר לרצון לתת, להשפיע. קו שמאל של העץ, צד הגבורות, זהו הצד של קבלה ותענוג, שבו האדם חווה את הרצון לקבל עבור עצמו. קו שמאל מבטא את הכמיהה של האדם לאור חוכמה, שהוא התענוג והשפע שהבורא נותן. בקו זה עלול להופיע סיכון, שזו שאיפה אגואיסטית שיכולה להוביל לנפילה אם אינה מאוזנת. קו אמצע, בקו זה נעשית העבודה האמיתית של האדם, שילוב ומיזוג בין קו ימין לקו שמאל. כדי לייצר קו אמצע, האדם נדרש למסך, הגבלה, על אור החוכמה שמגיע מקו שמאל, אור התענוג, זאת אומרת, לדחות את אור החוכמה במידת האפשר כדי להשתמש בו בצורה מתוקנת ומאוזנת, וכך הוא מאזן בין הרצון להשפיע לבין הרצון האגואיסטי לקבל בצורה נכונה, מה שמוביל אותו לצמיחה רוחנית. זה העניין של לייצר קו אמצעי. מה זה אומר יצירת מסך ותחיית אור החוכמה? כדי שאדם לא ישתמש באור החוכמה, התענוג והשפע באופן אגואיסטי, עליו ליצור מסך שמאפשר לו לדחות את התענוג אם הוא אינו מסוגל להשתמש בו בצורה נכונה. מסך זה, זה כוח התחייה, מסייע לאדם לא להשתמש באור החוכמה לצורך אישי, אלא כדי להגיע לאור החוכמה בצורה מתוקנת במסגרת קו האמצע, מה שמוביל לעלייה רוחנית. המסע הרוחני ממלכות, מהרצון לקבל, מהאגו, לבינה, זה הרצון להשפיע, אחרי שבן אדם מתקן את המידות שלו, שזה להגיע לארץ ישראל, שזה רצון ישר אל, שזה משפיע. העלייה ממלכות לבינה, מלכות מסמלת את הרצון לקבל הגדול ביותר האגואיסטי, לב האבן, כלומר את החומריות והרצון לאגו. בתהליך העבודה הרוחנית, האדם מעלה את הרצון הזה כלפי מעלה דרך תיקון המידות, לספירת הבינה, שמסמלת את הרצון להשפיע, תיקון זהו מעבר מהאגואיזם והקבלה האישית לרצון לתת ולהשפיע כמו הבורא. אנחנו רואים פה שהגענו לפרשת לך לך. היה לנו את בראשית, ויש לנו את נוח ויש לנו את לך לך. יש לנו פריזמה להסתכל על התורה, דרך שלושת הקווים, קו ימין, קו שמאל וקו אמצע. היה לנו את בראשית שזה עניין של חסד, למה? למה זה קו ימין? כי זה עניין של פרובו. פרובו זה השפעה. למה נוח זה קו שמאל? כי גבורה זה עניין של המבול, זה דינים. אז מה יש בלך לך שתופס אותנו, מביא לנו את התופעה של קו האמצעי? הברית. מה זה ברית? ברית מילה? מה זה ברית? ברית זה לעשות הסכם שגם בזמן שאתה בחושך או קשה לך, שאתה צריך אמונה, לדעת מעל הטבע, אז יש, הברית, ההסכם, החוזה,
הוא גורם לך להיות עדיין מחובר לבורא, גם כשקשה. גם בניסויים. למה צריך ניסויים? יש מצבים בזוגיות שבני הזוג יכולים להגיד, לא, לא מתאים לי, אני עוזב. ברגע שאתה מחויב, ברגע שיש סנקציות בחוזה, אז הברית, החוזה עוזר לשני עסקים תמיד להישאר ביחד, גם כשקשה. בין שני פרטנרים. אז זה מעניין שאתה אומר שפור ובו זה חסד, כאשר אני רואה בפור ובו דווקא קו האמצע, שזה כאילו שילוב של שניים, זה החיבור. אתה צודק, אתה צודק, אבל זה תמיד, זה כמו חרב פיפיות. יש לך חרב, ואתה מסתכל על הצד הימני הוא חד, והצד השמאל הוא חד, ואתה אומר לצלך, תמיד זה יכול להתהפך, גם בין ימין לשמאל, תמיד זה מתהפך, אבל אם אתה מסתכל על שלושת העניינים האלו, אז מבול אין לנו ספק שמדובר בגבורה. אז עכשיו יש לנו ברית מילה, שזה מול היסוד, אז זה חייב להיות קו אמצעי, ופרו ורבו, זה עניין של באמת של השפעה, זה עניין של הוצאת הזרע, זה עניין של הזכר משפיע על הנקבה, ואגב מדובר תמיד בסמל, אני לא מדבר על המעשה עצמו ממש. תחשוב, מה זה זכר משפיע על הנקבה? זה אומר שהאור העליון, העולמות העליונים, מורידים תובנות לעולמות התחתונים, נכון. שיש הלימה בין שניהם. נכון. וזה הברכה. שהאור נכנס לכלי, זה הברכה, אני אתייחס את זה בהמשך, יש לי שקפים על זה, אני אתייחס את זה, ואז תבין את זה לעומק. נתקדם. כשאתה אומר ברית, הכוונה פה זה ברית בדיבור, כי זה ברית בין הפתרים. זה לא ברית היסוד שהוא עשה ב... אז כמו כל דבר, זה מתחלק לשלוש דרגות. ראש, תוך וסוף, למעלה, אמצע ולמטה. הברית, יש ברית המאור, שזה היסוד עצמו. יש ברית, גם הטבור, זה סוג של היסוד, וגם הפה, מכניס ומוציא. אז יש לך שלוש סוגי ברית, זה גם הלשון, זה סוג של היסוד. תלוי באיזה פריזמה, באיזה רזולוציה אתה מסתכל על הדברים. אבל כל העניין הזה, זה המקומות של ההוצאה והכנסה באדם של השפעה. קבלה והשפעה, אתה אוכל, אתה מדבר, זה השפעה. אבל מה זה בעומק? בעומק הברית מילה זה לחתוך, מה זה ברית? זה לחתוך. מילה זה לחתוך את המילים. אתה יכול להכניס לחדר חשוך 10 אנשים ללטף פיל, אף אחד לא ראה את הפיל, אתה מוציא אותם לתת עדות, כל אחד מספר סיפור אחר. אחד נגע בחדק, אחד נגע בישבן. עכשיו, אבל מה באמת הסיפור? הסיפור הוא, לעשות ברית מילה, זה לדעת לספר את האמת בכמה שפחות מילים. כלומר, אתה שופט, אתה צריך לתת פסק דין, יש שני צדדים, יש את הקטגור ויש את הסנגור, יש את התובע ויש את הנתבע. כל אחד יש לו סיפור אחר, כל אחד תקוע בצד שלו של המטבע. זה גם הדילמה בחיים בין קו ימין לקו שמאל, זה הניגודיות. קו ימין וקו שמאל זה אשתי התעצבנה עליי, אז היא עכשיו בגבורות, אני נמצא בחסדים, איך אני מחזיר את השלום וההרמוניה לקו אמצעי? בעזרת דיבור. מה הדיבור הנכון? מה המשפט הנכון שיחזיר את כולם לאהבה, לחיבור, להרמוניה? השופט, אתה צריך להיות השופט. עכשיו, כך לדוגמה את זה שאמיל זולה, שכתב את הסיפור של דרייפוס. אני מאשים. אז מה הוא כתב? בשני מילים, כל הסיפור. אני מאשים. איך אומרים את זה בצרפתית? ז'יק וויזה, לא זוכר את השם. אבל אתם מבינים את הרעיון? הרעיון הוא... בכמה שפחות מילים, לא אמר, הוא גם כתב מאמר ארוך שמסביר למה דרייפוס לא אשם, אבל יש אנשים שיגידו דרייפוס היה מרגל, יש אנשים שיקלטו את הסיפור הגדול יותר, שהסיפור הוא שיש אפליה נגד העם היהודי, כי העם היהודי מביא את האתוס של להפוך את הרצון לקבל לרצון להשפיע. אנשים שקועים באגו, הם לא רוצים לוותר על האגו בחיים. בסדר? הסיפור שלנו היום בעולם, בהתפתחות האגו, שהאגו כל כך גדל לממדים כאלו אדירים, אנשים לא רוצים להרפות מלהיפרד מהאגו האישי שלהם. ומה עם כבוד? אגו, תאווה, קנאה, כבוד, מוצאים את האדם היום, זה פירוטים, זה הענפים של השורש. השורש זה אגו, תאווה, קנאה, כבוד, שמוצאים את האדם מן העולם, זה הענפים. וזה מה שאנחנו מתמודדים איתו. אני ממשיך. ארץ ישראל, ארץ רומזת למילה רצון. וישראל מסמלת רצון ישר לאל, כלומר רצון שמכוון להשפעה ולדבקות בבורא, כיבוש ארץ ישראל מהווה את כיבוש הפנימי של האגו, וניתוב כל הרצונות של האדם לכיוון של השפעה טהורה. יציאה ממצרים, מצרים במצב של צרות ומוגבלות, מיצרים, מצרים, ברצון לקבל, שם האדם עובד עבודת פרך, מי שתקוע בקינת אהבה וכבוד, הוא רץ סביב הזנב של עצמו, רוצה מנה, רוצה 200, זה מה שהאדם רץ אחרי הזנב של עצמו, בסוף הולך לקבר, כי לא במותו ייקח הכל לירד אחריו כבודו, בסוף רץ, רץ, רץ למה? מה באמת אדם לוקח איתו לעולם הבא שהוא הנצחי? זה התורה והמצוות. אז זה לא החומר והרכוש או הקנאה, התאווה והכבוד. אז מה אני צריך לעשות שיפט על הפוקוס שלו? אם יש לי תמיד, אתה אומר, המילה הטובה שלך.
נכון? את השם, השם טוב, טוב, איך אומרים טוב שם? טוב שם, שם טוב, ויום אמרת מיום יוולדו. נכון, אז זה הסיפור, זה בדיוק הסיפור. יוולדו, זה שלמה המלך כתב בקהלת. בדיוק. עכשיו, שם האדם נמצא במצב, שם האדם נמצא במצב שבו האגו שולט בו, היציאה ממצרים מתרחשת בעבודה רוחנית, השתחררות מהכוח המקביל של האגו, ומעבר למצב שבו האדם מסוגל להשפיע ומתחבר לכוח הבורא. תפארת ובינה, תפארת היא מידת היופי, שמשלבת את החסד והדין קו אמצעי, את ההשפעה ואת הקבלה, ומאפשרת לאדם להגיע לאיזון נכון בין הצדדים. בתהליך זה האדם מגיע לראשונה, בבינה, למקום שבו הרצון להשפיע הפך להיות חלק מהטבע שלו, שזה נקרא לכבוש את ארץ ישראל. סיכום, במבט כללי, תורת הרבה שלג מלמדת שהעבודה הרוחנית של האדם היא מסע שבו נדרש לוותר על האגו והאגואיזם ולהתמיר אותו, לעלות ממלכות לבינה ולהתמקד ביכולת שלו להשפיע. זה תהליך של כיבוש פנימי וקרבה לבורא, שבו האדם מתקדם ומתעלה לרמות גבוהות של השפעה, שהוא מגיע למצב שבו רצונותיו נועדו להשפיע ולהתחבר לאלוהות. עכשיו, פה אני מתחיל את השיעור, מתחילים להיכנס לפרשת לך לך. עכשיו, לפי תורת הארי, ככל שהנשמות בדורות האחרונים מתקרבות לדור הגאולה, הן נחשבות לנמוכות ואגואיסטיות יותר. דווקא בשל כך, הקבלה מסבירה שככל שהכלי נמוך יותר, כלומר, ככל שהוא חסר שלמות פנימית, יותר חיסרון, מה זה כלי לא מושלם? יש לו יותר חיסרונות. כך הוא יכול לקבל אור גבוה יותר, כי יש בקבלה יחס הפוך בין אורות לכלים. ככל שהכלי יורד יותר למטה, הוא יכול למשוך אור יותר גבוה. אז למה זה מסתדר? כי ככל שבאם יותר אגואיסט, אז אם הוא מתמיר את האגו שלו לרצון להשפיע, אז הוא יותר גבוה. בין יעקב לאסב. יעקב היה איש שתיים יושב ועלים, מספיק לו מעט. אסב יש לו רצון לבלוע את כל העולם. דווקא אנשים שיש להם רצון לבלוע את כל העולם, אם הם רק יתמירו את האגו שלהם להשפעה, אז הם בדרגה רוחנית יותר גבוהה, כי ככל שהכלי יותר נמוך, הוא יכול להביא אור יותר גבוה. הראש שלו קדוש, בדיוק, השורש שלו קדוש. כלומר, ככל שהוא חסר שלמות פנימית, כך הוא יכול לקבל אור גבוה יותר. האור הגבוה נדרש כדי לבצע את התיקון הסופי של לב האבן, שזה האגו האולטימטיבי של האדם, הלב האגויסטי של האדם, ולשבור את הקשיות שבו לטובת אהבה ונתינה. הרעיון מתקשר גם לאגו של 70 האומות, שמייצג את הרצונות האגויסטיים שבעולם. תפקיד הדורות האחרונים הוא לתקן את הרצון העצמי שמתגבר בדור הזה, וכך לאפשר לאור הגבוה לרדת לעולם ולתקן את הנשמות ולהכינם לגאולה. לפי גישה זו, דווקא בעידן שבו האגו שולט ומתעצם כמו בדורנו, קיימת ההזדמנות הגדולה ביותר לתיקון פנימי מעמיק שיביא את העולם למצב של אחדות ושלמות רוחנית אמיתית. אז יש מצב שבגאולה אומרים שהיא מגיעה קימה קימה, והיא מגיעה מהחושך. ככל שהחושך מתגבר, ככל שהאגו של הדור הוא יותר גבוה, זה חזקה שהאור צריך להגיע. כי זה כאילו זה מתקדם, ככל שאני יותר חשוך, דווקא זה מה שיביא את האור. דווקא ההתנגשות של כל כך הרבה אגו, והגענו לסוף, זה הסיס של האגו עכשיו, זה הסימן שזה הולך להשתפר. עכשיו אני מסתכל אמרתי שהשיעור גם יהיה בהקשר העכשווי של מה שקורה בעולם. אני מסתכל, יש מושג שנקרא, שיר גם וגם מהתנך, מושג שנקרא עוד זה מדבר וזה בא. לא מספיקים להתאושש מצרה אחת שבאה, כבר מגיעה צרה אחרת. ממגילת אסתר. זה, לא, לא, זה מ... אני חושב שזה מ... איוב. לא מאיוב, זה מ... איך? סיפור של בשופטים, אני חושב, בין אלי, היה איזה נער שהגיע, אני לא זוכר איזה בדיוק, אבל זה סיפור שזה מופיע בספר שמואל או שופטים. עוד זה מדבר וזה בא... זה מבשר בצורה רעה, בא עוד של יחימוד... עכשיו, מה המשמעות של זה? מידת הדין מתוחה. כל הזמן אנחנו מקבלים אותר לפרסום, אנחנו נמצאים בתקופה שחיילים נופלים כמו זבובים, בקרני שומרון כבר קברו, הנה פה כתוב, החלל התשיעי, כבר יש חלל עשירי ונראה לי כבר 11, בקרני שומרון, כבר הביאו בגר שבנה חלקה חדשה של קברים, אני, בדידי אב העובדה, הייתי בער הרצל, מה שקברו לפני חצי שנה, כבר קברו מאז עוד ל-20 חיילים. היה את הפיגוע בגלילות. עוד איזה 5 חיילים נפלו באותו יום. אתמול, 2 תינוקות נהרגו בתאונות דרכים בכביש מספר 1. זה כאילו חולף לך ליד האוזן, אבל מישהו רוחני, מישהו אינטואטיבי, מישהו שהוא מחובר לכלל, הרי מה זה להיות משפיע? להיות מחובר לכלל, זה לצאת מהסיפור האישי שלי, ולהיות מחובר מה קורה עכשיו בארץ ישראל. מה קורה עכשיו בכל העם היהודי? ומה שקורה זה, ליד האוזן, כל מידת הדין מתוחה, כל הזמן צרות, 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 ושמתגברות הצרות, אתה מבין למה? זה בגלל האגו. למה? כי אדם לאדם זאב. זה הסיבה. עכשיו, אתם רואים פה יותר מידה שכול התושבים, קהילה קטנה, 10 בנים ובנות כבר קברה מועצת קרני שמרון, ביניהם דרך אגב חייל קרוב משפחה שלי בשם גלעד בוים. עכשיו זה לא רק הצרות של המלחמה והאגו ואנשים זורקים פצצות אחד על השני למי שיותר גדול, זה לא רק זה,
גם יוקר המחיה זה גם ביטוי אגואיסטי של המציאות. כמעט כל זוג שני מתגרש, כבר 50% גירושים. המתקפה האיראנית, התגובה תהיה חזקה ומעבר לציפיות האויב. זה משפט שכולו אגו. צאו רגע מהסיפור שזה יהודי מול ערבים. מדבר ברמה של בני אדם. למה אתם לא מצליחים להסתדר? כי למה? כי האגו עכשיו שולט בכיפה. מה שמנהל עכשיו את כולנו זה התגברות האגו. עכשיו דיברת... עכשיו אני מסתכל על המילה שנאת חינם. אורח לרגע רואה כל פגע. מה גדול השבר? אם עכשיו היינו לוקחים את ירמיהו הנביא לפני 2000 שנה והיינו מביאים אותו לישראל של היום, 2024, כאורח, הוא רואה אנשים מפגינים אחד נגד השני, חוסמים כבישים, פצצות, מה הוא היה חושב לעצמו? הוא היה רואה את ההתנהגות של אדם לאדם זאב, וזה מה שצריך להילחם בהתגברות של האגו. הקלקול שאנחנו חווים עכשיו, הקלקול זה הכלי שהוא לא מתוקן. יש פער בין התחתון לאור העליון. זה מה שהכלי לא מקבל את האור בצורה נכונה. הקלקול זה שנאת חינם, התיקון יהיה אהבת חינם, שהאור נכנס לכלי. זה הסיפור בעצם, בנוסחה מתמטית. עכשיו, אני ראיתי כתבה בעיתון, מלחמה על הבית, שנה למלחמה של מלחמת חרבות ברזל, 1,590 הורים שקולים, 306 אלמנות, 645 יתומים, והמספרים האלו כבר עלו מאז. אז מה שתפס לי את העיניים כקבליסט, זה ה-306 אלמנות. כי 306 זה מספר מאוד מפורסם בקבלה, שהגימטריה שלו זה אישה. א' 1, שין 300, ה' 5, ביחד אישה. כמו שיש זכר, יש אישה. אישה זה 306. זה שהמספר, הם תפסו את זה ב-306 על אלמנה, זה ישר הדליק אותי. אז אמרתי לעצמי, מה זה אלמנה לפי הקוד הקבלי של הרב אשלג? הרי זה הכל קודים. כתוב לא אלמן ישראל, כתוב אישה זונה וחיילה לא ייקח, הזולאי, זה ראשי תיבות הזולאי. אחד מהאנשים שלכהן אסור לקחת זה אלמנה. מה זה אלמנה בקוד הקבלי? המושג אלמנה נושא עם המשמעויות עמוקות ורוחניות. בקבלה מתייחסים למונחים לא רק על פי משמעותם המילולית, אלא גם על פי סמליהם והקשרים העמוקים. המשמעות של אלמנה ברוחניות זה חוסר חיבור. אלמנה, כלומר שהנקבה, הכלי, החיסרון, לא מקבל אור מהזכר, מהמשפיע, מהעליון, לא נקבה במציאות הפיזית, אלא במציאות הרוחנית. כשנכנס לחנות חשמל, יש זכר ויש נקבה בשקע והתקע של החשמל. משפיע ומקבל. שהמשפיע, שהאור העליון, שההרמוניה בעולמות העליונים, בעולמות הצילות בריאה יצירה, לא מגיעים נכון לעולם העשייה, ויש כאוס מעולם העשייה, איש את ראו חיים בלאו, זה אומר שהאור לא מגיע לכלי, זה אומר שהזכר לא משפיע לנקבה, זה אומר שאנחנו במצב של, כחברה אנחנו במצב של אלמנה, אנחנו לא מקבלים את האור. האלמנה איבדה את הזכר שלה. נכון שהיא השתלשלת במציאות, במלחמת חרבות ברזל, במלחמת התקומה, לא משנה איך תקראו לזה, שיש מלא, שיש בדיוק 306 אלמנות, אבל המשמעות של זה, זה אובדן וחוסר חיבור, של החלק שמזוהה עם הזר, עם הזכר או הבעל, ברמה הרוחנית זה מתייחס לתחושת פרידה מהכוח העליון, מהאור האלוהי. עכשיו, מהו הכוח האלוהי, האור העליון? להיות משפיע, לא להיות אגואיסט. מה קורה למטה בכלי? כולם אגואיסטים, בגלל זה האור לא מצליח להתחבר לכלי. ולכן כל אחד יש לו יותר גדול והוא זורק פצצות יותר גדולות עם חומר נפץ יותר גדול על השני. עכשיו, מה התהליך של התיקון? האלמנה מייצגת את הנפש שנמצאת במצב של תיקון וחיפוש אחר חיבור מחדש. נמצאת במצב של חיפוש אחר השלם ונאלצת להתמודד עם החיסרון שנוצר מהפרידה. זה סימן לרצון לקבל, לאגו. במובן הקבלי, האלמנה יכולה לסמל את הרצון לקבל שטרם מתקבל. היא משקפת את התחושה של החיסרון, ומנגד את השאיפה לקבל את השפע האלוהי. זהו רצון שעדיין לא מומש, מה שמצביע על תהליך רוחני שמתרחש בתודעה. ההיבט של קבלה ונתינה, האלמנה יכולה לייצג את הקונפליקט בין קבלה לנתינה ברוחניות, ישנו רעיון שאדם נדרש לעבור מהמצב של קבלה בלבד למצב של נתינה. האלמנה כהיבט של חיסרון היא תוצאה של חיבור לא מאוזן, ולכן היא מצריכה תיקון. מסקנה, האלמנה ברוחניות ובקבלה של, לפי תורת הרב אשלג, מייצגת מצב של אובדן, דרך וחיפוש אחר חיבור מחדש עם הכוח האלוהי. זהו מצב של תיקון שבו יש צורך לחבר בין הרצון לקבל לרצון לתת, על מנת להגיע למצב של שלמות ורוחניות גבוהה יותר. אבל למה יש מריבות בין ימין לשמאל, בין ערבי ליהודי, בין לבנוני ועזתי ישראלי, בגלל שיש אי אלימה באגו, האור העליון לא מצליח להתגשם בכלי התחתון.
עכשיו, אם אני מסתכל על עץ החיים, החלק התחתון שלו, היסוד, האזור הזה, התחתון, זה האזור היצרי של העץ. הרגשות, מה שנקרא לחשוב מהקישקי, לחשוב מהגאט פילינג. עכשיו, האור העליון, הגימל ראשונות, החלק העליון של העץ, אם האור העליון לא מצליח להתגשם למטה, אם הרגשות לא מצליחים להגיע, למצוא את הקו האמצעי של החיבור של איך תקן את האגו, לעשות כל הזמן שלום בין קו אמצעי שרצון לקבל קו שמאל לבין קו ימין רצון להשפיע, אז יש פה היצרים, התאוות, הכעסים, הקינה, התאווה והכבוד שולטים באדם, אנשים רבים, ואז בגלל זה האור העליון, הצינור האור המנותק, העץ אינו מאוזן, זה המשמעות של עץ שאינו מאוזן, זה הכללה. מה כתוב על אברהם בתחילת הפרשה? מברך ברוך, האורך, האור, זה כאילו, זה המצב היום בעולם. מי שהולך עם ישראל, עם הרצון של ישר אל, שהוא בא לעשות חיבור, הרמוניה, קו אמצעי, בא לעשות שלום, אז האור מצליח להיכנס לכלי, זה אור, זה ברכה. מי שכל הזמן מחפש להכניס, לא ישראל כמדינה, ישראל כערך, אז הוא מייצר קצרים, מייצר מלחמות, מייצר הרוגים, וחלקות, במקום לבנות בתים בעם ישראל, בונים עוד חלקות קברים, שזה הטרגדיה שאנחנו נמצאים בה. אז זה העניין הזה של העץ הסבירות הנפול. עכשיו, בתורה יש פשט רמז דרש סוד. אז מהי תורת הרמז? תורת הרמז היא כנגד האות וו בשם הוויה, יוד היי וווי, ארבע דרגות של הבנה של התורה. הוו הזאת היא בעצם כמו נחש כזה, שהוא מחבר את התפיסה בין כל עץ החיים, בין כל הרמה של הסבירות של ההבנה של התורה, מהחלק הרגשי הנמוך למטה עד החלק של האור העליון. דווקא הנחש, שהוא מייצג את האגו, את הרצון לקבל, שהוא כולו בית בליה, הוא כולו כאילו דרך לקבל את האור, דווקא הצינור הזה הוא זה שמעביר את האור מלמעלה למטה, להפוך אותו מטומאה שזה נחש רצון לקבל, שזה אגב שלושת הקווים, שזה נחש, ראשי תיבות, נחש, נחש, נון, חטא, חמור, זה קו ימין של הקליפה, ושין, שמאל, זה קו שמאל של הקליפה, רצון לקבל. הנחש, אם אני הופך את האותיות שלו, כלומר, אם אני מסדר את ההסתכלות שלי, אני הופך את ההסתכלות שלי, מסדר, זה אותיות חושן. וחושן זה בו 12 השבטים, שהם שונים אחד מהשני, אם הם מתפקדים ביחד, זה הכלי לקבל את האלוהות של ההורים והתומים. האור, תומים, זה כלים, האור נכנס לכלי, אפשר לשאול אותו שאלה, לעלות למלחמה, להיכנס, עכשיו מלחמה או שלום, אתה מקבל את התשובה בעבעוב של ה-12 אבנים האלו, זה ההבדל. עכשיו, יש אנשים, שנתקלתי בזה לאחרונה, שהם שומעים גימטריות, שזה תורת הרמז, תורת הרמז מבוססת גם על גימטריות, גם על חילופי אותיות, שזה נקרא תמורות, כמו שאמרתי עכשיו, נחש וחושן, לחם הופך לחולם, לחלם, למלח, ומה ההקשרים בין מילים מתחלפות, זה נקרא תורת התמורות, תמורה להתמיר זה להחליף, גיאמטריות, כמו אישה שווה אלמנה 306, מה המשמעות של זה, ודילוגי אותיות, שזה ראשי תיבות, שיש דילוגי אותיות, זה בעצם לקחת את הפסוקים, ולהגיד דילוג אותיות של שתי אותיות, אז נניח יש לי נניח בראשית, ב' ר', אני דילגתי על ר', ש', אז ב' ש', אם אני מדלג עכשיו, ואני מוציא עכשיו מילים חדשות, אני לוקח שבע אותיות מהדילוג של שתי האותיות האלו, וקבל מילה חדשה. אחר יש דילוג של שלוש אותיות קדימה, דילוג של ארבע עד שבע, כי התורה היא כאילו שבע הספירות. אז יש דילוג אותיות קדימה, שבע, עד, מ-1 עד שבע, ודילוג אחורה, מ-1 עד שבע, כלומר דילוג שבע אותיות אחורה, מתקבל מזה מילים חדשות, שנותנים עוד משמעויות לתורה, ובכך התורה, המילים, האותיות, הסיפור, מתחיל לקבל אפשרויות של אין סוף הסברים, שהמציאות מבחוץ, והתורה, באותו פרשת שבוע שאנחנו קוראים עכשיו, הכל מתחבר. רק צריך, מי לא רואה את החיבור הזה? מי שהכלי שלו מוגבל. או שהוא עיוור, או שהוא לא מספיק תלמיד חכם, או לא מצליח לחדש את החידושים, אבל החידושים כבר נמצאים בתורה בפוטנציאל. האור אין סוף, האור העליון מחובר כבר לכלים, לסיפור עצמו, והסיפור עצמו זה תורת הרמז, שעכשיו נתקלתי בתופעה שאנשים שומעים גימטריות, הם שונאים את זה. אני יכול להבין למה, אבל זה בדיוק הבערות של הכלי, כי הבן אדם הוא בעצם ignorant. זה שאתה לא קולט, זה שאין לך תוכנה להריץ בראש את החישובים, זה לא אומר שהאור לא קיים. זה שהכלי לא תופס בגלל האגו שלו, בגלל שיש לו אורלה, עטימות סביב הלב, או טיפשות סביב המוח. יש אנשים שיש להם בלוקג'. יש בלוקג', נכון, הבן אדם הוא מוגבל. אנחנו נכנסים היום לדור של AI. יש בעיה שיש בלוקג', הבעיה זה שאתה, בגלל שיש את הבלוקג', אתה קונן. למה? כי הכלי אומר לעצמו, אם אני לא מבין, אם אני בעצם מוגבל,
אז מי השם? האור, לא הכלי. בדיוק הפוך. אני נתקלתי בתירוץ, הם אומרים, עזוב אותך מגיאומטריות, עד שלא מילאתי קרסי בשס ופוסקים, כלומר, עד שלא מילאתי את הבטן שלי בתורת הפשט, אז הרבדים של תורת הרמז, הדרש והסוד, אני מתעלם מהם. עכשיו, אם אתה מוסכניק, ואתה אומר לך, אני מבין רק ברדיאטור, כל שאר הרכב לא מעניין אותי. אז אומר לך, מה זאת אומרת לא מעניין אותי? הרכב כדי לנסוע, יש עוד מערכות שצריכות לעמוד חוץ מהרדיאטור. לא, אני רק בפשט. אתה לא יכול ללמוד רק את הפשט. אתה צריך להבין גם את הרמז, גם את הדרש, גם את הסוד, את כל הפרדס, כדי להבין את לראות את היער מכל העצים, לראות את התמונה הכוללת. עכשיו, גם הביטוי של תורת המספרים... הסיפור של ארבעה שמתחיל לפרדס. עוד לא סיפור, זה אותו רעיון. הביטוי, המתמטיקה... אל תגיד מים. מתמטיקה זה ביטוי של הנקודה במרחב. כל הנוסחאות זה לבטא נקודה במרחב. ולבטא רעיון, לעשות ברית מילה, בכמה שפחות מילים, זה לבטא את הנקודה, זה החוכמה, לבטא בכמה שפחות נקודות, מה הנקודה. עכשיו, אם אני לוקח אותיות בתורה, אין עליהם ניקוד. אבל אם אני מוסיף עליהם ניקוד, זה מוסיף לי עוד הבנה, נכון? יש עוד הבנה מהתורה, מה זה, לדוגמה, מה ההבדל בין צרה לסגול. אז אם אני נכנס לחוכמה הזאת, אני מבין שצרה זה גבורה, סגול זה קו ימין, קו שמאל, קו אמצע, שזה הסגולה של... זה כאילו למצוא את החלק... אני צריך ללמוד מה זה חטף פתח, מה זה פתח, מה ההבדל בין קמץ לפתח, הקו הזה של ההמשך, האור מצליח לרדת עוד יותר למטה. בסדר? בקמץ זה בקטר, פתח זה בחוכמה, אז בעצם... בדיוק, אז בקיצור, אז זה הנקודה הזאת. עכשיו, תורת הרמז מקושרת לספירת זעיר אנפין. תורת הרמז מקושרת לספירת הזעיר אנפין, שזה הוו, כנגד שם הוויה, שמהווה את הקשר המרכזי בין כל הספירות האחרות במערכת עץ החיים. וכל הנושא הזה של תמורות, גיאומטריה ודילוגי אותיות, זה החלק הכי מופקר היום בתורה. כלומר, אף אחד לא מתעסק איתו. תורת הרמז עוסקת בגילוי מסרים נסתרים, ומייצגת את ההבנה הסמלית של המציאות דרך רמזים וסימנים. עכשיו, מה זה להעביר רמז? רמז זה להבין דבר מתוך דבר, שזה התבונה, בסמלים ובקריצה. קריצה זה כאילו, אם אתה יכול להסביר למישהו, רק בקריצה אתה מבין מסר אחר. הוא אומר לך משהו, אבל בקריצה הוא מעביר לך מסר אחר. מתוך קריאה בין השורות והבנת דבר מתוך דבר. בהקשר הזה הנחש הוא סמל סימבולי שמחבר את כל חלקי עץ החיים, שכן הוא נע כמו עוד וו, שמזכירה את תנועת הנחש, היא ספירלית ומחברת בין הספירות מלמעלה למטה ובחזרה, כלומר ממלכות לכתר ומכתר למלכות בחזרה. צורת התנועה הזו של הנחש מאפשרת לו לשמש כסוג של צינור שמעביר את האור האלוהי בין הספירות. תנועת הנחש מסמלת את היכולת לזרום ולהעביר את האור מהעליונים לתחתונים ובחזרה, ובכך לסייע לאיזון ולאיחוד בין כל חלקי עץ החיים. וזאת התמונה הזאת בעצם, של הנחש שמחבר את כל חלקי התורה. תורת הרמז מחברת בין הפשט לדרש והסוד והרמז עצמו. בהקשר של גיאומטריה, תמורות ודילוגי אותיות, הנחש משקף את היכולת לגלות את הרובד הנסתר שבטקסט, לגלות תכנים נסתרים באמצעות חישובים ותמורות, שבהם המספרים והאותיות מגלים משמעות פנימית. דילוגי האותיות הם כמו תנועת הנחש, שכן על ידי קפיצה באותיות ויצירת רצפים מוסתרים, ניתן לגלות את המסרים הנסתרים. גיאומטריה מאפשרת לראות את ההקשרים בין מונחים שונים בעלי ערך מספרי זה, מה שמחבר מושגים דרך רמזים מתמטיים, כמו שהראיתי עם האלמנה 306, אישה, והמצב נתק בין חיבור בין האור העליון לאור התחתון, שזה המציאות שאנחנו רואים בחוץ, עקב התגברות האגו, והקריאה של פרשת לך לך זה לך לך מארצך, לך לך מהרצון האגואיסטי. תתקדם, תעלה מהמלכות מלמטה, תעלה למעלה. זה בעצם הקריאה של הפרשה הזאת. עכשיו, יש את המשחק הזה של סולמות ונחשים, שמוכר גם בשמות סולמות וחבלים. מה זה המשחק לוח הזה, המפורסם הזה? זה בדיוק הנקודה הזאת של העליות והירידות, לפי המספרים. בדיוק בנקודה הזאת. כלומר, הרעיון של תורת הרמז מתבטא בקבלה, יכול להיחשב, להימצא במשחק סולמות ונחשים דרך הסמלים שלו, והמשמעות הסמויות שניתן למצוא בו. למעשה, המשחק מדגים באופן סמלי את התהליך הרוחני של טיפוס ועלייה בסולם הרוחני מול ירידות ונפילות אפשריות, בדומה לנחשים. עלייה, הסולמות, מה הספר שכתב הרב אשלג? בעל הסולם, דרך הסולם. הסולם צריך לעלות מהמלכות, במעלה העץ לבינה, מרצון לקבל לרצון להשפיע. איך אני עולה נגד הרצון הטבעי האנושי שזה רצון אגואיסטי, איך אני מתגבר על קו שמאל שלי, אני מגביר את קו ימין כדי למצוא את קו אמצעי. יש לי דין בצד שמאל, חסד בקו ימין, אני צריך להגביר את הרחמים. הרחמים זה לשלב נכון בין דין לבין חסד.
הסולמות במשחק מסמלים את העלייה ואת ההתקדמות הרוחנית, שהיא דרך של צמיחה והתפתחות כלפי מעלה. כל פעם שהשחקן עולה בסולם, הדבר מייצג הצלחה, חיבור לעקרונות של טוב ושל תיקון עצמי, בדומה לעלייה הרוחנית במערכת הספירות. כל התקדמות בסולם מאפשרת לשחקן להתקרב למטרת המשחק, שהיא סמלית גם כמטרה רוחנית להגיע לשלמות. תהליך העלייה דרך הסולמות מתיישב עם תורת הרמז, המאפשרת עלייה והבנה דרך חשיפת ההקשרים הנסתרים והחיובים המובנים להתקדמות. ירידות ותיקון, שזה הנחש, כאילו, זה הפוך מהסולם. הנחש, מצד שני, מסמל את הסכנה שבנפילה, שזה התגברות האגו, ואת המכשולים הרוחנים שאנחנו פוגשים בדרך. בדיוק כמו שהנחש בעץ החיים, בקבלה, נע בין הספירות, כך גם נפילה. באמצעות הנחש, מייצגת התרחקות מהאור, נפילה מוסרית רוחנית. הנחש הוא סמל לפיתוי לחושות פנימיות, שיכולות להוריד את האדם למטה, למקום רחוק, במטרה הרוחנית שלו במשחק. ירידה באמצעות הנחש, מזכירה לאדם את הצורך לעבור תהליך של תיקון עצמי ולהיזהר מפני תפיסה עצמית, שזה בעצם אור וחושך. עלייה וירידה, פעם בן אדם יש לו עלייה ברוחניות, גם באופן טבעי, נפילות ברוחניות. ואדם צריך להיות מודע לעצמו בעבודת השם שלו, שבחגים הוא יותר באורות, חודש מהחשבן הוא יותר, הוא פחות באורות, הוא צריך לדעת שיש מצב שהוא גם בנפילה, ואדם צריך לדעת how to maintain himself, איך גם בחושך, גם בסערה, הוא עושה ברית. מה זה ברית? התחייבות שגם בחושך הוא מחובר לאור העליון. מה זה אומר? שאתה מתחבר לקבוצה. אין לך כוח כרגע, נניח אתה עכשיו צריך להיות שחקן ספסל, אבל עצם זה שאתה קשור לקבוצה והקבוצה עדיין משחקת, אתה במשחק למרות שאתה לא במשחק. זה הנקודה. תורת הרמז, בתורת הרמז ובקבלה באופן כללי, ההתקדמות היא רב כיוונית, יש עליות וירידות, תהליכים של תיקון והתפתחות, וכך גם המשחק הסולמות והנחשים. החוקים של המשחק מבטאים את החוקיות הקבלית, שבה לא תמיד ההתקדמות היא ישירה, ולעיתים נדרש לעבור דרך מאמורות ונפילות כדי להגיע לשלב הבא. וכיוצא באלו, הבנתי את הנקודה, אני אדלג על זה. עכשיו פה אני רוצה להראות את השם הוויה, שזה בעצם פה, אתם אומרים פה יוד, היי, וו, היי, זה יוצא כנגד הכלים של הסיפור של התורה, נגד טעמים, נקודות, תגין ואותיות. מה זה אומר הטעמים? זה בדיוק מה שאתה מסמל בליאור, בכנסת את המוזיקה, יש טעמים, זה לא מופיע בתורה, אבל אם אתה לוקח תיקון קוראים בצד שמאל, אתה רואה את הטעמים. ויש לה נקודות, שזה כנגד איזה ספירת הבינה. והתגין, התגין זה העניין של זעיר אנפין, שזה העניין של וו, שזה הנחש הזה, שזה תורת הרמז, והאותיות עצמם זה המלכות. כלומר, האותיות זה הסיפור. מה שאנחנו רואים בתורה זה רק את המלכות, את האותיות. סליחה, אנחנו רואים גם את התגין. נכון? נכון, רואים את התגין, ויותר מזה, האותיות צריך להדגיש שיש להם שלושה רבדים, שזה ספר, ספר, סיפור. נכון, זה מספר היצירה. בעצם שאתה רוצה להעביר סיפור, סיפור בא עם איכות וכמות. האיכות זה האותיות, זה החומר. בלי אותיות אין לי מילה, בלי מילה אין לי משפט, בלי מילה אין לי ברית מילה. אני רוצה להעביר מסר, אני מאשים. כל הסיפור בשני מילים. האיכות היא במילים. אבל איפה הכמות? הכמות היא במספרים. כלומר, הסיפור זה גם באיכות וגם בכמות. אתה צריך... כלומר, יש את הצורה של האות, יש את ההגייה של האות ויש את הערך של האות. אבל מה שרציתי שנתרכז פה זה העניין הזה שהתגין, שזה תורת הרמז, יש קשר בין התגין לתורת הרמז לבין האורות, שזה הרוח שבאדם, הלב שלו, לבין תורת הרמז. הלב של העניין, הנחש, הוו, הקו האמצעי, הקו האמצעי זה העניין של התגין. אז מה החוכמה בתגין, או מה הכלי שהוא תפארת, מה ההרמוניה שמלמד אותי מהתגין, שיכול ללמד אותי על הסיפור עצמו? עכשיו, פה עוד דבר, שפת הקבלה, זה בדרגת מדבר, זה אור חוכמה. מה זה? תמיד אנחנו מדברים אור חוכמה, שמגיע עם ספירת החוכמה. מה זה שפת הקבלה? שפת הקבלה, שלומדים ספר קבלה אמיתי, כמו ספר של בעל הסולם, אז השפה עצמה... היא הנוסחה המתמטית הכי גבוהה להסביר איך האור מתלבש בכלי. צריך לראות טקסט כזה, ולא הבאתי את הדוגמה פה, אבל השפה הזאת היא הכי מדויקת. זה כמו שאתה לומד פיזיקה או מתמטיקה, אתה לא מדבר על הדוגמאות, אתה מדבר על הנוסחה עצמה, היא הסיפור. מה הנוסחה שאיינשטיין גילה? E בריבוע שווה M כפול C. אז זה הנוסחה, הנוסחה של האור והכלי, התאוצה, הפיזיקה, זה הנוסחות עצמן, זה הקבלה. שפת התנ"ך, זה הסיפור בתנ"ך. עוד זה מדבר וזה בא. אנחנו רואים עכשיו איך זה מתגשם במציאות, זה כאילו שפה יותר פחותה מזה. מה שרציתי להראות פה זה שתורת הרמז מדברת על משמעות עמוקות של גיאומטריה, שזה חישוב ערך מספרי של אותיות, תמורה, שינוי סדר האותיות, דילוגי אותיות. הרמז, כאשר רמז יכול להוביל לתובנות חדשות על מהות החיים.
עכשיו, בפרשת לך לך אברהם, זה בעצם שם קוד לנשמה של כל יהודי ויהודי ברגע זה ממש. כלומר, זה לא הסיפור על אברהם החיצוני, מה הסיפור הפנימי? הסיפור הוא שכל העולם מעבר האחד, כל העולם מחפש אגו, קינת אהבה וכבוד, והיהודי, מהחוצפה שלו, מהניצוץ האלוהים, זה שהוא מחובר לבורא, שהוא כולו משפיע, הוא מהעבר השני, בגלל זה הוא עברי. כל העולם היא תפיסה של אגו, ורק ליהודי יש תפיסה של השפעה. כי דעת תורה, מי שלומד, מי שנכנס לתורה, לקבלה, לפנימיות, היא הפוכה מדעת בעלי בתים. בעלי בתים זה כאילו אנשים הרגילים. אנשים הרגילים מחפשים מה יוצא לי מזה. אנשים לא רגילים מעבר השני, עבריים, יהודיים, עם יהוד, מחפשים מה יוצא לכולנו מזה. אף אחד לא מחפש מה יוצא לכולנו מזה. אף אחד לא מחפש את טובת הכלל. כל אחד מחפש טובת הפרט. סלפיש, בדיוק. עכשיו, מה זה אומר שאברהם, הנשמה היהודית, מגיעה מגלות בבל? הנקודה הראשונה שלך זה שאתה בכלל בבבל זה במילה בלבול. אתה נמצא בגלות הדעת, אתה בכלל לא מבין שיש פרט ויש כלל, יש אגו ויש משפיע, אתה בכלל לא מבין אתה לא מבין את הנוסחות בכלל. מה עליית מדרגה מגלות בבל? ללכת לארץ כנען, ארץ זה רצון, כנען זה כאילו להגיע למקום שבו נמצא התיקון, אבל הקליפה אותה עליו, לפני ישראל יש שם את כנען, וכנען זה האמא והאבא של האגו, כי כנען זה מהמילה כנעני קניין, זה אנשים שמחפשים את הפרופרטי, את החומריות. אז זה קליפת החסד של, של, של האגו. אז עכשיו, מה הדרגה הבאה אחרי זה? זה ארץ ישראל. זה כבר הנניה, יצאתי מהאגו של הקניין, של הפרופרטי. קין לא רוצח את אבל. אבל זה אותיות הלב. מה, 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 מה הצד השני של אנושות עשה? מכל בני קין, הוא רצח את כל הבנים שלו. אז כל האנשים שהם הלב, או שהם הבל, הבל זה כאילו נחשב בעיני בעלי הפרופרטי כשטות. מה זה המילה הבל? שטות. הבל אבלים, אמר קהלת. אז האנשים של הפרופרטי, מי ששולט היום בעולם, התודעה ששולט בעולם, זה תודעת האגו. אז הם מסתכלים על אנשים שבתודעה של להשפיע, כאנשים מגוחכים. אתה מבין כאילו, אתם עובדים פה לסוף דעתי? עכשיו, מה יש אחרי ארץ ישראל? מצרים. מצרים זה שוב פעם אגו אישי, ואז מדבר סיני, זה דווקא התגברות הסינה, ואז בסוף מגיעים שוב לארץ ישראל. אז זה בעצם העבודה הרוחנית של התקדמות הרוחנית. עכשיו פה אנחנו רואים את התקדמות האגו במהלך כל הדורות, עם כל העולמות. אז אנחנו היום נחשבים לננסים על גבי ענקים. למה? כי יש לנו תודעה היסטורית, עומק היסטורי. יודעים כבר מה קרה, שאף פעם בישראל לא הצלחנו להחזיק מעמד יותר מ-70-80 שנה ביחד כקבוצה בריבונות, בסוברנטי. לא הצלחנו. למה בגלל אגו? אנחנו עכשיו בצומת דרכים, האם נשבור או לא נשבור? אני חושב ש-75 אנחנו עכשיו על הקסקס, הכל על הקסקס. זה שאתמול שתי תינוקות נרגו בתאונה וחיילים נרגים כל יום, זה בדיוק הפיצוץ של האגו. אנחנו נמצאים במצב של אגו. עכשיו, גם התופעה נניח של נרקסיזם, למה זה עולה בעולם? למה הכלי, האישה או הגבר, זה לא משנה. למה ההופרעות הנפשיות האלו מתגברות בעולם? כי הגל, הצונמי של האגו, בגלל שאנחנו לא מחוברים לאור העליון, שהוא אמור לתקן אותנו, שזה לראות מעבר לאור של עצמי, לראות את האחר. אנשים מה מעדיפים לעשות? להיות בתוך האור, בתוך הסקין של עצמם, ולהיות סלפיש. כל כך סלפיש כהפרעה נפשית, שיש קצרים, אז אין קו אמצעי, יש יותר דין, או יותר חסד, גם יותר חסד זה אסון. לעשות, לבוא למישהו שהאויב שלך שרוצה להגביר רצחנות ולעשות איתו שלום או הסכם שהוא עדיין נשאר ברצחנות שלו, זה לעשות חסד עם הדין, מה שמגביר את הדין, ואז אין קו אמצעי, אין שלום. מה מביא שלום? שלום מביא שלום או מלחמה מביאה שלום? מלחמה זה ברור. שלום זה לעשות חסד עם רוע. בדיוק הפוך. יש עכשיו הפגנות בישראל, רק שלום יביא ביטחון. זה לא נכון. רק מלחמה תביא ביטחון. למה? כי המלחמה זה הבירור. אבל לא מסתכל פה ברמה הפוליטית. אני אומר, יש עניין של וביער תערה מקרבך. אם אתה לא הולך ועושה טיפול שורש לבעיה, לכאב, אם אתה לא מוציא את העצב שעושה את הבעיה, כל הפאצ'ים של הסתימות לא יעזרו. רוצה להגיד משהו, ליאור? שאני חשבתי שזה צחוק הגורל, שאיך הם נקראים המחאה? נקראת מחאת קפלן, קפלניסטים. שמה זה אומר? משפחה של כהן גדול. קפלן היה מכהן גדול? כאשר משפחה קפלן זה משפחה של כהן. לא, לא שמעתי את זה. די. בלום, קפלן, אם תסתכל... קפלן זה כהנים? אז מה זה אומר? אז אתה חושב שדווקא הכהן הגדול זה...
ברחוב שנקרא על שם כהן, שם יש את ההפגנות הכי גדולות שעושות... טוב, בואו נמשיך, יש לנו עוד איזה 10 דקות, רציתי להראות את האותיות, האותיות שזה הכלים... אתה יכול לכתוב את זה, עכשיו הבאת את זה. שזה יש לי את השקפים ואת המצגת, תראו. האותיות עצמם, שזה המלכות, שזה הדרגה של להעביר את הסיפור, הסיפור הוא בעזרת הרצף של האותיות, בונה לי את המילה, בונה לי את הסיפור, בונה לי את המסר, ואהבת לך כמוך, אגב זה המסר, ואהבת לך כמוך. מה ששנו עליך, אל תעשה לחברך, ואהבת לך כמוך. נניח אני חמנאי, אבל מתוקן. מה המשפט של האגו, הכלי שהוא לא מתוקן מה יוצא לי? שבוע הבא אני אביא לכם פצצות יותר גדולות. אבל אם הוא היה, אם הוא היה במה ששנו עליך, אל תעשה לחברך. אם הוא היה בצד של המופצץ, הוא היה אומר, למה שאני אזרוק עליך פצצה? זה יכאב גם לי. ואהבת לך כמוך, אבל זה המצב, אנחנו נמצאים היום בקלקול. אבל אם אני מסתכל 22 האותיות, אני מחלק אותן לשלוש קבוצות. מעל אותיות שעת נס גץ יש שלוש תגין. שלושה. מעל אותיות בדק חיה יש תג אחד, ומעל מלאכת מחשבת יש אפס תגין. שזה מוזר שאני רואה פה, רגע, משהו לא מסתדר עם השין. מלאכת סופר, זה לא מלאכת וגם הבית. אז זה נכון, צודק, זה לא מלאכת מחשבת, זה מלאכת סופר. עלית על זה. זה טעות סופר. זה טעות סופר שזה לא מלאכת סופר. בשביל זה יש לך אותי לב. בשביל זה יש לי אותך, אתה כן, יפה מאוד, ליאור, יפה מאוד. ליאור מפציץ היום. מפציץ. אז יש פה אותיות שאת נסגץ. אני לא אכנס לזה, זה שיעור בפני עצמו, אני רוצה לרוץ על החומר. לא אכנס לנושא של טנטה, נדלג קצת. הסיפור ששרה בבית פרעה. עקב רעב ששורר בארץ כנען, יורד אברהם למצרים, קודם כניסתם למצרים, מבקש אברהם משרה להסתיר את עובדת היותם זוג נשוי. שרה תטען כי אברהם אחיה כדי שלא יהרגו אותו המצרים ברצונם לקחת את שרה. בהגיעה מצרים נלקחת אכן שרה לבית המלך פרעה, ולאברהם מעניק פרעה רכוש רב. בעקבות זאת הקדוש ברוך הוא מכה את פרעה ואת אנשי ביתו בנגעים גדולים. פרעה מבין שמשהו אינו תקין ומזמן בדחיפות את אברהם ומשחרר את שרה ושולח את הזוג אחר כבוד. כמובן שמדובר פה בקוד קבלי, זה לא הסיפור החיצוני, עושה את זה בצורה מהירה. הסיפור של ירידת אברהם ושרה למצרים הוא בעל משמעות עמוקה בקבלה, במיוחד לפי דברי הרב אשלג. הנה ההסבר על האלגוריה שבסיפור, המשל והנמשל. ירידת אברהם, שזה הנשמה של היהודי, למצרים, למקום של הגבלות, למקום של אגו, הירידה למצרים מסמלת את ירידת הנשמה היהודית לעולם הגשמי, העולם של תאוות ויצרים, איפה שיש מריבות, אגו. מצרים בקבלה מייצגת את ההגבלות, המיצרים של העולם החומרי. בקשת אברהם משרה לטעון שהיא אחותו, זהו צעד שמבטא את הצורך של הנשמה, כי זה הכל שם קוד כאילו, של הנשמה של אברהם, להתנהג בהתאם לתנאי העולם הגשמי. כלומר, להוריד את הרמה שלה, לכופף את הנשמה לתוך האגו. באלגוריה שרה מייצגת את הצד הפנימי והרוחני באדם, את ה-higher self שלו, ואת החוכמה הפנימית, כמו שנאמר, אמור לחוכמה אחותיית, במשלי נראה לי, נכון? שלמה המלך. אז החוכמה זה אחות. שיש בתוכו, אפילו אברהם מייצג את הרצון להשפיע, השינוי במעמד של שרה מאשתו לאחותו, מדגיש את ההתרחקות מהזוגיות המלאה בין הגוף לרוח, לטובת פעולה לפי דרישות העולם הגשמי. כלומר, שבינם נכנס בעולם הזה, לאן הוא נכנס? לבית פרעה. לטאבקופס, לאימורים, למכוניות, התודעה ששולטת פה זה פרעה. מה זה פרעה במצרית לעברית? שליטה. מה שולט באדם? תאווה, קינה וכבוד. הענפים של האגו. העולם הזה, עולם מעשה, עולם החומר, הרוח ששולטת פה זה תרבות קין, תרבות הפרופרטי, ארץ כנען, קניין, חומר, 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 כל מקום שתלך זה, תן לי לבשש איזה שטר. אבל מה צריך לשלוט באדם? התודעה הרוחנית שלו, higher self שלו. בסוף שאתה הולך לבית הגברות, אתה משאיר את החומר, החיביה, זה נקרא החיביה, אור הנחש. אתה משאיר את הגוף למטה, מה נשאר ממך? הנשמה, התודעה שלך. משחד החיביה. משחד החיביה, נכון. לקיחת שרה לבית פרעה, כאשר הצד הפנימי והרוחני נשלט על ידי כוחות חיצוניים כמו פרעה, האדם מוצא את עצמו במצב בו החומריות והכאווה שנחשב לפרעה, מנסים לשלוט ברוחניות שבו. כלומר, במצב שבו הרוחניות שבו האדם נדחקת הצידה לטובת שאיפות ותשוקות גשמיות. מה זה המכות פרעה וביתו? מכות אלו הם למעשה תוצאה טבעית של חוסר איזון פנימי בין החלק העליון של העץ האור העליון לבין החלק התחתון, שזה גורם לאדם לסבל. כאשר האדם נותן לחומריות לשלוט ברוחניות, הוא יתקל בקשיים וסבל. זה נקרא לך לך מארצך ומולדתך, לך לך מהרצון של הסבל של האגו לעלות מהמלכות לכתר. המכות הללו מחזירות את האדם להבנה שעליו להחזיר את הרוחניות למקומה ראוי ולהשתחרר מהחומריות הכובלת. אומרים כגודל הציפיות, כך גודל האכזבות. שבן אדם נמצא בציפיות לחומר, והוא לא מקבל אותו,
אז מה עובר עליו? סבל. שמה מחפש לא את האגו ולא את התקינת אהבה וכבוד, והוא רק בא להשפיע, ואין לו ציפיות, אלא הוא רק בא לתת, אז אם הוא לא מקבל, אז הוא נפגע? לא נפגע. אתם מבינים? כאילו זה בדיוק הפוך. שחרור שרה והחזרת אברהם, אחרי שאדם לומד את הלקח, הוא חוזר למקום הנכון של איזון פנימי, בו הרוחניות שולטת על החומריות, כלומר ה-higher self שולט על האגו, ולא להפך, פרעה משחרר את שרה, מה שמסמל את השחרור של הנשמה מהכבלים החומריים ואת החזרה לאיזון בין הגוף לנפש. הסיפור כולו בא להדגיש את הצורך של האדם להתמודד עם אתגרי העולם הזה, להכיר בסכנה של שליטת החומריות ולחתור לאיזון בו הרוחניות מובילה את דרכו. וזה מה שאמרתי בתחילת השיעור, למה החברה בחוץ סובלת? כי יש נתק בין האור הרוחני, שזה רצון להשפיע, לבין ההתנהגות של החברה, שאדם לאדם זאב, שהאגו שולט. לכן הבתי כברות עולים על המשפחות. לכן יש יותר נרצחים מאשר הקמת בתים. יש יותר גירושים. זה בדיוק התיקון הזה של האגו. אברהם עולה לארץ, הקדוש ברוך הוא מצווה לאברהם, לך לך מארצך ומולדתך מבית אביך, אל הארץ אשר אראך. וכך מצויד בברכותיו של הקדוש ברוך הוא, יוצא אברהם מחרן, מלווה באשתו שרה. אגב, מאיפה הוא יוצא? מחרן, חרן זה חרון אף. זה כאילו האגו, זה המריבות, זה איפה שאנשים רבים כל הזמן, מהחרון. לאן ללכת? לארץ ישראל. ומי הוא נפרד? מלוט. והוא עובר דרך שכם, אלון מורה ובית אל. לכיוון דרום, דרום זה חסד. לך לך מארצך, הציווי לעזוב את הארץ, המולדת ובית האב מסמל את הצורך להתנתק מהרגלים, מחשבות ותפיסות מוגבלות שתקועות באגו. אברהם נדרש, אברהם, שזה הנשמה היהודית, שזה כל אחד ואחד מאיתנו, שאנחנו הולכים לקרוא בשבת הזאת, בפרשה, את הסיפור הזה, מה המסר שאני הולך איתו לשבוע הקרוב? תתנתק מהאגו האישי שלך ותתחבר ל-higher self שלך. זה לא הסיפור שהבימה יפה או העץ של ארון הקודש מרשים. זה לא הסיפור. הסיפור הוא שבקהילה, אם למישהו חסר, איפה אני נכנס שיש שלום בין כל הקבוצה. זה הסיפור האמיתי. מסע בארץ, אברהם חוצה את הארץ מצפון לדרום, הוא עובר דרך שכם, אלון ובית אל. כל אחת מהתחנות האלה מסמלת שלבים שונים בתהליך ההתקדמות הרוחנית של האדם, התגברות על הקשיים והגעה לרמות חדשות של מודעות רוחנית. הברכות שהקדוש ברוך הוא נותן לאברהם כוללות הבטחה לזרע, לאושר ולהפצה של שמו. ברכות אלו מבטאות את ההשפעה שיש לאדם שמחובר לכוח הרוחני של העולם. כאשר האדם פועל מתוך חיבור לרוחניות, מתוך שליחות, הוא לא רק שהוא לא מפסיד, אלא הוא משפיע גם על הסביבה ומעורר אחרים ללכת בעקבותיו, ושהוא יוצא מהמקום המוכר של האגו ומתחיל מסע אישי של גילוי והתפתחות רוחנית ומתחבר לאור האלוקי, האור העליון, גם אם הדרך לא ברורה מראש. יצאנו מהחגים, קיבלנו את האורות, מתחילים שנה חדשה, חודש חשבון בלי חגים, כאילו חושך. דווקא אם אני הולך ומבין את הסיפור הזה, את הפרדיגמה הזאת, והולך ומשפיע, זה מייצר ברכה בעולם. שלמעשה, מה שאתה אומר שם בנקודה 2, זה הקפיצה מעץ הדעת לעץ חיים. בדיוק. נכון. זה המעבר מזמנים לעיתים. בדיוק. מה זה שכם? שכם מזוהה עם החלק העליון בגב, שכם, שמונח התפיחה על השכם. זה החלק פה. בין הכתפיים מסמל במקורות את היכולת לשאת עול ולהתמודד עם האתגרים שמצפים לך לצאת מהאגו. המקום שהשלב הראשון שבו אדם לוקח על עצמו עול רוחני ונכנס לעבודה פנימית, כלומר התחייבות להשתנות ולהתקרב לאלוקות. אם מישהו לא הכין חמין, אז אני הולך ונכנס מתחת לאלונקה. אני שם את הכתף, זה השלב הראשון בעבודה הרוחנית. מה זה שכם? במציאות החיצונית זה העיר שכם. היום שכם נשלטת על ידי ערבים רצחניים, שזה הקליפות. שם הקבור יוסף, שהוא היסוד, שהוא ההשפעה, ללכת מתחת לאלונקה, וקודם כל אני משפיע, אני מתנדב. הולכים 30 חיילים, יש רק פצוע אחד, יש 4 מתחת לאלונקה, כל ה-26 האחרים לא זוכבים, הם סוציומטים. צריך להחליף אותם, זה קשה כל הזמן להיות מתחת לאלונקה. לדאוג שיחליפו, שיהיה החלפה, שיהיה השפעה, שיהיה חיבור. להיכנס מתחת לאלונקה זה השלב הראשון ברוחניות. לראות איפה שחסר, איפה שהאור העליון לא נכנס לאור התחתון, ושם להיכנס ולהשפיע. אלון מורה, אלון מסמן עץ אלון חזק ועמיד שמייצג כוח ויציבות, השם מורה קשור להדרכה והוראה. השילוב של השניים בקבלה מסמן את קבלת הדרכה העליונה בהתחזקות באמונה בדרך הרוחנית. שלב זהו החיזוק הקשר עם הבורא מתוך הבנה שאדם זקוק להדרכה העליונה כדי להתקדם בעבודתו הרוחנית. להיות כמו אוק, להיות חזק. לא רק להיכנס מתחת לאלונקה, להיות כמו עץ. מה העץ עושה? הוא משפיע. הוא מחבר בפרדס בין האוויר, בין האדמה, בין האפר, בין האש, הרוח, בין המים, לחבר בצורה נכונה כמה? כדי לתת פירות, כדי לתת צל, כדי לתת חמצן, כדי לתת השפעה. מה זה בית אל?
משמעו ביתו של אלוהים. בשלב הזה אדם מגיע למקום והוא מתחיל להרגיש נוכחות אלוקית בחייו. זהו שלב בו אדם חש קרבה עמוקה יותר לאלוהות וחש את השגחתו, דבר שמאפשר לו לחיות מתוך ביטחון בשער חיים גבוהה יותר. אז אחרי שנכנסת מתחת לאלונקה, והיית חזק כמו עץ לאורך זמן, ואז אתה עשית קו אמצעי, אתה כל הזמן רואה את הדיכוטומיה בין הניגודים של האגו בקו שמאל, ההשפעה בקו ימין, אתה מחבר, אז לאן נכנסת? אין זה כי עם בית אלוהים וזה שער השמיים, הדרך העולה בית אל. להיות בבית אל זה אומר להיות בעבודה רוחנית, שאתה כל הזמן חי את האלוהות. למה? כי יצאת מהקינת אהבה וכבוד שמוצאים את האדם, מוצאים את האדם מן העולם. מה זה עולם? זה אלם. אלם זה לא להבין שהאגו מסתיר לך, זה האטימות מסביב ללב. כשאתה מוציא את האטימות, אתה פתאום מתחיל לראות את איפה האור צריך להיכנס. איפה אני צריך להיכנס מתחת לאלונקה כדי לסייע? עכשיו, מלחמת המלכים, עכשיו, השעה עכשיו 9:04, ויש עוד איזה 14 שקופים. אתם רוצים לסיים עד הסוף, או שנחתוך עוד איזה 2-3 דקות? זה 10 דקות, התחלנו מוכר. אוקיי, אז 10 דקות ונסיים, אני פשוט לא רוצה ש... בוא נרוץ אחד, קצב של דקה לשקף. אז עוד סיפור בפרשה, מלחמת המלכים. על רקע של מאבקי כוח ושליטה, נפתחת מלחמה במלכי ארץ ישראל, כנען וסביבתה, ארבעה מלכים ברשות כדר לעומר יצאו למלחמה נגד המרודים, ובראשם חמישה מלכים, ביניהם מלך סדום. חמשת המלכים המרודים ובסים, ובין השבועים נמצא גם לו, אחיין אברהם. מי ששומע זאת אברהם, הוא יוצא להציל את אחיינו, ואכן מצליח. אז זה הסיפור החיצוני, כמובן שיש סיפור פנימי, בוא ניכנס אליו. הסיפור של מלחמת ארבעת המלכים נגד החמישה בפרשת לך לך מקבל משמעות עמוקה בקבלה. במיוחד בהקשר לתהליך ההתפתחות והפשלת הנשמה היהודית ולמאבק הפנימי שאדם חווה את בו של היצר הטוב בחייו. לפי תורת הקבלה, הנשמה מתחלקת למדרגות שונות, שכל אחת מהן מתפתחת בשלבים לאורך החיים. כשהנשמה היהודית באה לעולם, כשאדם רק נולד, עד גיל שנתיים, היא מתחילה את דרכה ברמה הבסיסית, כמו תינוק. נקרא עיבור. עיבור זה רק ההתחלה. או יניקה בעצם. עיבור זה בתוך הבטן, זה דרגה רוחנית שהאדם בכלל הוא בבבל, הוא בבולבל, בכלל לא יודע מה זה טוב ומה זה רע. אחרי זה יש יניקה, זה מגיל 0 עד שנתיים, בנאדם מקבל חלב, מקבל חסדים, מקבל תובנות איך להתחיל להגיע למה, להיות terrible too. זה הגיל הכי נורא, הגיל שנתיים, זה הגיל שבגוף הכי גדול, עם השכל הכי קטן, הדעת הכי קטנה. אתה שמעת על הביטוי הזה, terrible too? ועד גיל בר מצווה, עכשיו מה קורה, למה חוגים את הבר מצווה? מה זה מיוחד ב-13, שזה האחדות, שזה האחד, 13 זה גימטרי האחד. הנשמה, היצר הטוב, נכנס בגיל הזה. הכוחות הפנימיים שמאפשרים לאדם לחתור ולתיקון ולדבוק בדרך הטוב, רק עם הגיעו לגיל בר מצווה, בגלל זה חוגים בר מצווה. היצר הטוב נכנס באדם והוא זוכה לבגרות רוחנית, שמביאה עם הכוחות להתגבר על יצר הרע. מה זה קשור לסיפור של מלחמת ארבעת המלכים מול החמישה? בקבלה ובזוהר רואים בסיפור הזה אלגוריה למאבק הפנימי של הנשמה. ארבעת המלכים מייצגים את כוחות הטומאה והחומריות שבאדם, ואילו חמשת המלכים מייצגים את הצד הרוחני והשאיפה לדבקות ולתיקון, כי זה לעומת זה, זה תמיד מאבק בין הטומאה לבין הקדושה, בין ההשפעה לבין הקבלה. כמו שברית חמשת המלכים נכנעת בתחילה לארבעת המלכים, כך גם הנשמה. בהתחלה שאדם קטן, בהיעדר יצר הטוב, ב-13 שנים הראשונות שלו, הנשמה נכנעת ליצר הרע, כי מה ששולט זה היצר הרע. אברהם שמצטרף ומציל את החמישה מסמל את ההתערבות האלוהית והנשמה הגבוהה שמגיעה עם כניסת היצר הטוב לאחר גיל בר מצווה. הוא מביא איתו את כוח האמונה והדבקות בבורא שמאפשרים לאדם להתגבר על כוחות החומר ולשוב אל הצד הרוחני שבו. לסיכום, המלחמה בין 4 ל-5 המלכים מייצגת את הקונפליקט הפנימי שקיים בנפש האדם, במיוחד בנשמה היהודית אשר עד גיל בר מצווה נותרת בחסות היצר הרע, כאשר מגיע היצר הטוב מתעורר את הכמיהה לחיבור עם הקודש. הספירות המיוצגות כאן מבטאות הנטיות השליליות או את החולשות שניתן למצוא בכל ספירה כאשר נמצאת במצב לא מאוזן, זה המלכים. המאבק בין 4 המלכים ל-5 המלכים מייצג את הקונפליקט הפנימי בנפש האדם עד שהוא מצליח לגבור על כוחות החומר והיצרים ולהגיע לשליטה עצמית באמצעות הדבקות בקודש. טבלה של שמות המלכים משמעותם בהקשר הקבלי ואיזה ספירה כל אחד מייצג. אז אתם רואים פה לדוגמה כדר לעומר. מה זה כדר לעומר? מסמל נגד ספירת הנצח, מסמל את כוח התאווה והתשוקה החומרית. אז זה המרפל, הריוך, כדר לעומר ותדעל, זה רמזים לצד של האגו של האדם. כי כל מדרגה, אמרנו, האור זה כתר, הרצון, שזה 4 הספירות של חוכמה, בינה, תפארת, מלכות, זה הרצון מתחלק ל4 חלקים, אז ככה זה המלכים, זה שם קוד ל4 הרצונות של התאומה של הקבלה של האגו. אז המרפל מסמן את כוח הכעס והכפייה, את הצורך לשלוט ולכפות בכעס. ואדם הוא כועס. אריוך מסמל את כוח הפחד, העירה והרגשנות ההרסנית. תדעל מסמל את המרדנות, הרצון למרד ולעשיית הפוך ולפעמים את הכוח המנוגד במחשבה. אנחנו רואים את זה, נניח חמינאי, מה שולט בו? המרדנות הזאת היא לעשות ההפך. הרי כתוב שמי שמברך את עם ישראל יתברך, מי שמקלל יקולל. אז זה שהוא הולך ומכניס טילים לעם ישראל, הוא מקלל את עצמו. מאיפה זה בא?
מהמלך תדעל. המרדנות הזאת היא של האגו. עכשיו, זה גם בצורה החיצונית, אבל זה בכל אחד ואחד מאיתנו. עד גיל בר מצווה. ועד יש פה את, את ארבעת המלכים, חמשת המלכים, ברה, ברשה, שנאב, שם עבר, מלך בלע. אני אשאיר את זה, מי שאחרי זה, מי שרוצה לעיין, יסתכל אחרי זה בשקף בהקלטה. אחרי זה יש את העניין של הפרידה מלוט. אברהם נפרד מקליפת לוט. לוט בארמית זה לוטה, זה כללה. למה זה כללה? כי לוט אגואיסט. לוט לאן הולך בכל ארץ ישראל? לסדום. מהי הרעיון של סדום? שם היה השפע. לפני שים המלח נהיה ים המוות שזה רצון לקבל. אגב, ארץ ישראל בנויה כמו עשר הספירות. החרמון, שם כל השנה זה לבן, זה רחמים גמורים, זה כל השפע. כל המים מגיעים לשם. הכי גבוה בארץ ישראל. כל השפע הזה יורד דרך החבד. חרמון, בניה, סדן, שלושת הנחלים, ג' ראשונות, יורד לאן לבינה, לכנרת. השפע הזה, מהחרמון, שהתפרט פני, יותר, בחרמון זה כפו, המים היחידים, המקור הכי גדול בארץ של המים, זה בים, Sea of Galilee. הדבר הזה ירד ל-50 דרגות, ירדן, יורד לאן לים המוות, זה הרצון לקבל, המקום הכי נמוך בעולם, זה הרצון לקבל הכי גבוה בעולם, שם נמצאת סדום. ירד לנו, ומה יש בסדום? מה יש בסדום? מערכת משפט. זה גבוה, מערכת משפט זה, זה, זה תיקון, אבל ככל שהתיקון, הפוטנציאל יותר גבוה, שם נמצא הקלקול הגדול, כי זה, זה משפט מעוות של אגו, כמו היום. המשפט זה מקום, איך אמר החכם אדם, מקום המשפט שם הרשע. למה? כי זה, זה מידת סדום היא שלי, שלי, שלך, שלך. מה זה שלי, שלי, שלך, שלך? מה ששלי, שלי, ומה ששלך, שלך, אני לא נוגע במה ששלך, זה נשמע כאילו תיקון עולם. נשמע כאילו מצוין, אבל מה האכזריות שבזה? כי אתה לא הולך ונושא באלונקה איפה שחסר. אם חסר ליהודי אחר ואתה לא רואה את זה, אתה אומר לו, לי טוב, לי יש בית, יש לי קורת גג, יש לי בית, זה נקרא צדיק עם פילץ, זה כאילו, אני צדיק, אני בעבודת השם, הכל טוב לי. אני לא רואה שהשני סובל, אני לא מתחבר, לא מחבר אותו לקבוצה, זה נקרא רישות, זה מידת סדום. אז העניין של להיפרד מלוט זה להיפרד מהמחלוקת, רואי אברהם מול רואי לוט, פרידת אברהם ולוט מסמל את הצורך של אדם להפריד בין שתי הכוחות המרכזיים, כוח ההשפעה והנתינה, בחירתו של לוט בסדום, לוט בוחר במקום שבו השפע החומרי הוא ניכר דווקא, אך האנשים מושחתים, רקובים, גם בסיפור של אברהם ושרה ופרו, הוא אומר לו, פרו שואל אותו, למה לא אמרת לי שהיא אחותך? אז הוא אומר לו, הכל פה תקין, הכל פה נכון, הכל פה, יש חוקים, יש ממשלה, אבל יש דבר אחד שחסר פה. אין עירת אלוהים במקום הזה. מה זה אומר אין עירת אלוהים במקום הזה? זה אומר שאנחנו נמצאים במציאות היום בעולם, עולם העשייה, עולם האגו, עולם הדשיק, עולם השקר, שלכאורה יש חוקים שהכל מושלם. אבל מה חסר? את הרצון הזה של לראות באמת מה חסר. שלי, שלי, שלך, שלך, לא מתערב בה, לא עושה איתך צדקה עם האחר. לא רואה את החיסרון אצל האחר. אני ממשיך לרוץ, הבטחת, לאחר פרידתו של לוט, זוכה אברהם הבטחה לירושת ארץ כנען, האפר, כאפר הארץ מרמז על שפע רוחני בלתי מוגבל למי שבוחר בדרך ההשפעה דווקא, האפר מסמל את השפעתו העצומה של האדם בעולם, פרשה מלמדת אותנו שכדי להשיג את השלמות הרוחנית על האדם לבחור לעתים להיפרד מכוחות האגו, שמובילים אותו לכיוון שלילי כמו לוט, כללה, הבחירה בדרך של נתינה ואמונה דווקא היא מסקת האדם בגמול של חיים פנימיים מלאים ושלמים, בניגוד לדרך להיות אובססט עם המטריאליזם שיכולה להוביל דווקא לריקנות רוחנית. ברית בין הבתרים, סיפור מקראי אלגורי שמבטיח אדם, הבורא מבטיח לאדם, לאברהם, צאצאים רבים וירושת הארץ, הדבר מסמל את הכוחות הרוחנים והכוחות הפנימיות התמונות באדם ובעם, שאותם ניתן להגשים דרך תהליך עבודה רוחנית פנימית. למה? כי אמרנו שפרו ורבו זה גם לעשות בנים, אבל זה גם, בנים זה מלשון תובנות, בן זה מלשון להתבונן. שההתבוננות של האדם, שהתלדה שלך, שהפרי שלך, זה לעשות מעשה של השפעה, או בנים, או לעשות חסד עם הזולת, דווקא הדבר הזה של לעשות קבוצה, של לעשות משהו שעובד ביחד קו אמצעי, שלום והרמוניה, זה כלי שמביא יותר ברכה, מאשר לעשות דיסרמוניה של כל אחד מפוצץ על שני עם טילים. הרי מה קורה עכשיו בישראל? הם זורקים טילים אחד על השני מכשני הכיוונים. מה זה מביא? רק חלקות גברים, במקום בתים. אז אנחנו שברנו להם את השכונות, הם עשו לנו הרוגים, מה הרווחנו מזה? אם אתם מסתכלים רגע, אם, נניח אם אני במצדה לפני 2000 שנה, ורגע לפני שהרומאים הולכים והורגים את כל היהודים שם, אם הייתי מוציא אותם מהמקום הזה, מכניס אותם לחדר יפה, לבורד כזה, חדר בורד עם מיזוג אוויר, אומר להם בואו תעשו think tank, תעשו צוות חשיבה, סיור מוחות, brainstorming, איך אתם מוצאים מהפלונטר, שבמקום להיות באגו, שיביא חורבן בוודאות,
בואו תנסו לקחת פס אחר, דרך אחרת, בעזרת שימוש בנגושיישן, בעזרת שימוש בקו אמצעי, הרמוניה, תנסו לצאת מהחורבן, במקום להגיע מחורבן, תגיעו לסגסוג. מה עשיו יכול לתת ליעקב? רצון לקבל יותר גדול כדי להגיע לרוחן יותר גבוהה, הראש שלו קדוש. מה יעקב יכול לתת לעשיו? במקום שירוץ כל הזמן אחרי החומרות של עצמו, שיבין שכל החומרות הזאת נועדה לשרת איזשהו עניין של משהו higher self יותר גבוה. איך יעקב ועשיו יכולים לחיות ביחד? זה גם המשך של ספר בראשית, פרשת תולדות ויצב וכו'. אני מתקדם הלאה, הסיפור של אגר וישמעאל, אגר זה רצון לקבל, אני ארוץ עד הסוף, לידת ישמעאל זה פרש שבאדם, ידו בכל ויד כל בו, זה ההתנהגות של הכלב הערבי, של רצחנות, את זה צריך, זה קליפה, את זה צריך להוציא החוצה, זה פסולת, זה לא אוכל, זה פסולת, מי שמקדש ערך של רצחנות, כמו היום האסלאם בעולם, זה כמו תא בגוף, שהוא סרטני גידול, שרוצה לגדול על חשבון התאים הבריאים. מה עושים לתא כזה? מה הטיפול היום לתאים סרטניים? הקרנות. קימו. מה הקימו עושה? הורג גם את הגוצלס, כי הבצלס יותר מאיים על הגוצלס. צריך להקריב כדי להחזיר להרמוניה. אברהם, השם שלו הופך מאברהם לאברהם, להכניס את ההי, ההי התחתונה, ההי העליונה, מלכות ובינה, להכניס את הרוחניות, להכניס את ה-higher self, להתחבר לרוחניות. בגיל 99 אין גיל מאוחר מדי להתחבר לרוחניות, החיבור הזה מצריך מאמץ, מודעות, אבל הוא אפשרי תמיד. הבטחת השם שעל לידת יצחק, יצחק הוא שמו של הבן שיהיה המשך של הברית, הוא מייצג את העיקרון של חיבור בין רוח לחומר, בין שמחה פנימית להמשכיות של המסורת, יצחק, צחוק. צחוק אגב זה פעמיים אור, 207 כפול 2, 414 זה אור כפול. יצחק מרמז על שמחה, הוא מייצג את העלייה לרמה גבוהה יותר של תודעה, כלומר אברהם הופך מאברהם לאברהם, כלומר הוא מתקן את עצמו, הוא מתחבר להיית התאה, ההיית התחתונה של שם הוויה, המלכות עולה לבינה, מהרצון להשפיע, זה גורם להולדת קו שמאל, תיקון קו שמאל שזה יצחק, ואז בסוף יעקב קו אמצעי, שזה בעצם, זה לא הסיפור החיצוני, זה הסיפור הפנימי בי, איפה אני רואה את עץ החיים, איפה אני רואה את קו ימין, קו שמאל, קו אמצע, אותו דבר שרה היא הופכת לשרה, גם מתחברת ל-A, זה סימן להתפתחות רוחנית של האישה, חיונית להתפתחות האומה כולה. בסיכום, השקף האחרון, שזה בעצם הסיפור של כל פרשת לך לך, הסיפור של אברהם, ברית המילה והברכות שמגיעות אליו הוא תהליך של התפתחות רוחנית עמוקה, הוא משקף את המעבר מהאגו והפרטיות לאהבה כללית, בקבוצה, מלהיות מחובר רק לעצמי, אלא להיות מנהיג של כמה שיותר אנשים במשפחה שלי, בעצמי, להניג את עצמי, להניג את המשפחה שלי, להניג את הקהילה שלי, להניג את העם, להניג את כל השבעים אומות, זה התיקון. התהליכים של שינוי השמות, קיום הברית והולדת יצחק עם סימבולים, וקיום קשר עם הקדוש ברוך הוא לעבודת המידות, שמחה וקדושה, ברוח זו כל פרט בסיפור, מהווה מפתח להבנת ההקשרים הקבליים העמוקים, המפנים אותנו לקשר עם האלוהות, להיות כמו הבורא, בו הוא רואה, לחצת מהאגו, להיות משפיע עם עצמנו ועם העולם. זה בעצם השיעור של פרשת לך לך. אגב, בשבוע הבא, ובשבוע אחרי זה, ושבוע אחרי זה, ליאור לא יהיה איתנו, זה נכון? רק בשבוע הבא, ושבוע אחרי. גם אני לא יודע. מה הבא? לחבר אותו בזום. כן, נקליט. לא, תקח את הדף. ובזום, או שהכי טוב, אני אשים את זה כמו...